המבול זה הדבר הכי נורא שמסופר בכל התורה ובכל המקרא, שריבונו של עולם החריב את כל המין האנושי חוץ מכמה בודדים, נוח ואשתו, בניו, כלותיו. נורא ואיום. איך? איזה מין עבודה עשה ריבונו של עולם? שככה עלתה על סרטון. וכמובן, זה לא על דברים של מה בכך, ותמלא ארץ חמס, ותשחט שחיתות, לשון ערווה ועבודת אלילים, חמס, גזל, גם רצח. ובסוף פרשת בראשית, והיער השם כי רבה רעת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. לא קצת יצר, כל יצר, רק כל היום. וינחם השם כי עשה את האדם בארץ, והתעצב ליבו. מה, הוא לא ידע מראש שמה שיקרה? ודאי הוא ידע מראש. אז מה הוא עצור? הוא ידע מראש מה הוא עצור. רש"י. וזו כתבתי לתשובת המינים. אפיקורוס אחד שאל את רבי יהושע בן כורחה. אמר לו, אין אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא רואה את הנולד? אמר לו, אין. אמר לו, והכתיב והתייצב והתעצב ליבו. אמר לו, נולד לך בן זכר מימיך? אמר לו, אין. אמר לו, מה עשית? אמר לו, שמחתי ושימחתי את הכל. אמר לו, ולא היית יודע שסופו למות? אמר לו, בשעת חטא ואתה חטא ואתה, בשעת אבלה אבלה. אמר לו, כך מעשה הקדוש ברוך הוא. אף על פי שגלוי לפניו שסופן לחטוא ולעבדן, לא נמנע מלבוראן. בשביל הצדיקים העתידים לעמוד מהם. הצדיקים נוח ואשתו, ודאי השם ידע מראש. אדם יודע שיש לו בן והוא ימות, ימות, יתעצב. למה אתה בוכה שהבן מת? לא ידעת מראש? כמובן, על כל אבילות. למה אתה אבל? מה, לא ידעת שזה מה שיקרה בסוף? מה זה קשור? בוודאי אני יודע מה שיקרה בסוף. אבל זה עצוב. זאת לא השאלה שאנחנו שואלים. אנחנו שואלים, איזה מין מלאכה עשה פה ריבונו של עולם, שהכל רע, במיוחד, שאחרי שהשם ברא את האדם, בפרק א', וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד, טוב מאוד, כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. זה טוב מאוד? כל השאר טוב מאוד. האבנים, העצים, אבל האדם, איזה דבר? איזה מין עבודה? למה השם ברא אדם כזה רע? בשביל מה זה? מה יוצא מזה? ובמיוחד שכתוב, אחרי שברא את האדם, וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. השאלה המקדימה נשאלת, האדם, הוא טוב או רע? מחלוקת.
הפילוסופי. יש אומרים, הוא טוב, הוא חמוד, הוא נפלא. אבל החברה מקלקלת אותו. החברה, המתחים, הפוליטיקה, זה מקלקל אותו. אבל הוא כולו מחמדי. עד כאן, רוסו. ויש אומרים, האדם הוא כולו רע. הוא רע. אבל לא רואים שכולם רעים. כי יש משטרה. כי יש בית משפט. כי יש בית סוהר. כי יש שלילה חברתית. השאלה, מה יעשה האדם בלי כל אלה? שאלה טובה. הווה מתפלל לשלומה של מלכות שאלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלעו. אם לא היה המלך, הצער, לא יודע מי, היו אוכלים אחד את השני. אמר, הופס, H-O-B-B-E-S, אנגלי, פילוסוף. אנשים אוכלו אחד את השני. אדם לאדם זאב. זה לא, הוא המציא את זה, זה המשורר, הרומאי, פלאוטוס. זה לא קשור לרבי רפאל פלאוטוס. אדם לאדם זאב, ולכן צריך להתארגן יחד, שלטון חזק, משטרה, מלך, שלא אוכלו אחד את השני. אבל אם היית עוזב אותם, היו אוכלים אחד את השני. וההוכחה במלחמה, אוכלים אחד את השני. כי במלחמה אין חוקים, אין מה עושים מה שרוצים. משמידים, במלחמת העולם הראשונה, 15 מיליון, במלחמת העולם השנייה, 56 מיליון, הורגים, הורגים. אמר איינשטיין, הברומטר של המין האנושי, המוסרי, זה המלחמה. משפט בית, הברומטר נמוך. משהו מתנהג יפה, זה בגלל הכפייה. ולכן, במלחמה זה מתפרץ. איפה זה כתוב? אורות, המלחמה. הכפייה החולונית, המוסרית, חולונית של חול. זה יושב לו בפנים, זה מתפרץ במלחמות אכזריות. זה תיאוריה ב'. האדם הוא רע. מה שהוא טוב זה בגלל המשטרה וגם החברה שאומרת לא, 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 אל תעשה. אנחנו לא נכבד אותך. זה מכובד. וגם שוטפים לו את המוח. זה רע, זה רע, זה רע, זה רע. בסוף, הוא מאמין שזה רע. זה שטיפת מוח, נכון? שטיפת מוח, חוזרים על דבר כל כך הרבה פעמים, שאדם מאמין בזה. זה תיאוריה ב'. אדם הוא רע. הוא רע, הוא זאב. זאבים אוכלים אחד את השני. אגב, זאב נקרא בעל חיים חברתי. זה, למה הוא חברתי? כי זאב לא יכול לשרוד לבד. הוא לא יכול לתפוס את הטרף. הטרף רץ מהר ממנו. אז יש הרבה זאבים רודפים אחריו בחצי עיגול, ושם מחכים אחרים בחצי עיגול, תופסים, אוכלים אותו. זה לא חברתיות במובן, ידידים. זה הסכם. כשמנהיג הלהקה נזדקן,
מנהיג צעיר רוצה לתפוס את מקומו, הם לוחמים אחד לכל השני, הצעיר מנצר, הזקן נזרק, הולך לבד, בודד, כמובן, אין לו מה לאכול, מת. ועל פי רוב, הצעיר זה הבן של הזקן. אותו דבר, הזאב האמריקאי הנקרא קויוט. אותו דבר. זה גם שם כללה, אדם אכזרי אומרים לה, אתה קויוט. אותו דבר. וכן, זה תיאוריה בית. האדם הוא רע. יצר לב האדם רע מנעורה. ברוך השם, יש שלטון, יש משטרה, אבל בלי זה, זה לא יהיה. אבל אם השלטון מחזיק את העולם בזה שהוא גורם לכך שאנשים מתחילים, למה שאדם יסודו הוא טוב? למה אדם? למה שאדם יסודו הוא טוב, מה שלטון? לא, הוא רע. הוא מפחד ללכת לבית הסוהר. אבל השלטון לא עושה את זה כי הוא טוב. השלטון עושה את זה כדי שלא יאכלו אחד את השני. זה מה שהובס מסביר. תראה, אנחנו זאבים נאכל אחד את השני. אז לא יהיה נעים, כי או הזאב האחר יאכל אותי, וגם אם אני אוכל אותו, אולי יצא פצוע. וגם אם אוכל אותו, אבל יש עוד זאבים, אז יאללה, חבר'ה, נעשה הסכם זאבים, מה שנקרא מדינה, זה ספרו הלוויתן, וכל אחד מוותר על השימוש בכוח, מוסר על השימוש בכוח למשטרה, לשלטון, למלך, ואז אתה יכול לחיות. זה אינטרסים. הוא לא טוב, לא אכפת לו מכולם. זה תיאוריה ב'. זה גם התיאוריה של פרויד. אף על פי שהוא לא אומר שהטבע של האדם רע, הוא אומר, הטבע של האדם זה יצרא דעריות ויצרא דה לא יודע מה. הוא לא קורא לזה יצרא, הוא קורא לזה, לא יודע מה, ליבידו, כל מיני שמות יפים. אבל בפועל זה מה שהוא אומר. שהאדם בתת המודע מורכב משלושה חלקים. הסופר אגו, אגו, איד. האני העליון, האני והסתמי. הסתמי. העיד זה האדם, שם יש יצרים, במיוחד יצר עריות. למעלה יש האני העליון, זה שטיפת מוח, שהחברה אומרת לו, זה אסור, זה אסור, זה אסור. הרמים בישיבה כל היום אומרים, זה אסור, זה אסור, וכל התמימים האלה מאמינים בכל הסיפורים, וזה כתוב בתורה, לא תרצח, לא תנף, וזה משתפים לנו את המוח, כולם תמימים ומאמינים וזה וזה, זה שטיפת מוח. ובאמצע יש האני המסכן, שהוא קרוע בין שניהם, והוא מעביר את האני העליון אל האני התחתון. הוא אומר, תשמע, אני תחתון, אני מבין שאתה רוצה לקיים ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו, אבל זה לא ילך. בצוהר, נידוי חברתי, אז בוא לב, תשמע, תשמע, תהיה מציאותי. קוראים לזה עיקרון המציאות, אצלו, עיקרון הענה, עיקרון המציאות. אדם הוא רע, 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 רע. ורוסו אומר, אדם הוא כזה טוב, הוא כזה חמוד. אז למה הוא גונב? זה בגלל החברה. אז מה אתה מציע? שלא יהיה חברה. שיחיה לבד בג'ונגל, מה אתה מציע? הוא לא מציע כלום. וגם אם הוא יציע, זה לא, אף אחד לא שואל אותו. אלא זה פילוסופים שאין זמן פנוי. וכן, אבל לכאורה, כתוב, וירא כי אדם הוא רע, יצר לב האדם רע מנעוריו, וכל מחשבות, מנעוריו, ככה הוא נברא. יצר וכל מחשבותיו רק רע. כל היום. אז מה זה מעשה? מה שם יעשה? מבול. אבל כתוב, וירא אלוקים כי טוב, כי טוב.
סתירה. אנחנו מביאים סתירות. כשיש סתירה, מתעוררים. אומר אלוקים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. והוא עשה אדם? וכן, הוא עשה. איפה זה כתוב? יש פסוק, ויעש את האדם? לא. אין פסוק, ויעש את האדם. ויעש אלוהים את החיה, ויעש, ויעש אלוהים את שני המאורות, ויעש, ויעש, ויעש. ויאמר אלוקים, נעשה אדם. הנה, נעשה. כתוב נעשה. ו? ויברא אלוהים את האדם. הוא לא עשה, הוא ברא. איי, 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 איי. זה לא אותו דבר. עשה, הוא ברא. עשה, זה למעשה. ברא, זה אומר הרמב״ם מורה נבוכים. פוטנציאלי. פוטנציאלי. בכוח. ויברא את האדם. אבל הוא לא עשה את האדם. נו, זה אתם מכירים? אמר, טרונוס רופוס, לא זוכר למי, לרבי מאיר, לרבי עקיבא. מה יותר יפה, מה זה אדם או מה זה אלוהים? אמר לו, מה זה אדם? הנה תראה, פשטן ובגד. חיטה ולחם. טוב, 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 אני איטלי. למה אתם עושים ברית מילה? ידעתי שמה אתה רוצה לשאול, אלא כל מה שהשם ברא צריך עשייה. אנחנו עושים. השם ברא, אנחנו עושים. אנחנו משלימים. כלומר, כל מה שהשם ברא בעולמו, הוא ברא ועשה. חוץ מן האדם, שהוא ברא ואמר לאדם, אתה תעשה. יש לנו עבודה, כן? מה? האדם, נו, זה אמרנו לפני שנייה. האדם צריך לעשות. הוא ברא. ברא ולא עשה. לא נעשה, אלא ברא. אלא אנחנו צריכים לעשות. אשר ברא אלוקים, לעשות. מה שאמרנו, משל, חיטה וכו' וכו'. מכיוון, זה לוקח לנו זמן לעשות. זה, בזה תירצנו את הסתירה. כי יצר אדם רע כל היום. מצד שני, הכל טוב. וירא אלוהים את כל אשר עשה, וזה טוב. אבל את האדם הוא לא עשה, הוא ברא. הוא ברא אותו פוטנציאלית להיות טוב. אבל בפועל להיות טוב, זה עבודה שלך. זה עבודה שיכולה לקחת. שנים ודורות. תירצנו את הפסוקים. אבל נתקדם, נתקדם. אז בפועל, אז האדם הוא רע או טוב? תשובה, בכוח הוא טוב, בפועל הוא רע. אין סתירה. והרבה עבודה כדי שיהפך לטוב. אלפי שנים, עשרות אלפים. מיליונים, מי יודע כמה זמן זה ייקח. כלומר, האדם, הוא נברא על ידי ריבונו של עולם, לא גמור. בעל חיים נברא גמור. נולד, אפרוח, יוצא מן הביצה, הולך. נולד סוס, אחרי חצי שעה, הולך. נולד תינוק, הוא לא, זה מה, זה, חצי אפוי. צריך שנים, שנים, עד שיוצא ממנו משהו. הוא לא גמור, גם ביולוגית הוא לא גמור. יש יוצא מן הכלל, הקנגורו, נולד פיצי. אבל יוצא, נכנס, יוצא, נכנס, בסדר. בעלי כיס. אז אם כן, אדם, הוא נברא רע. הוא נברא רע. ריבונו שם שוטף את הכל, התחלה חדשה עם נוח. משל למלך, לאדם,
חוף מחפש זהב, איך קוראים לזה? הריצה אל הזהב במערב הפרוע, ככה קוראים לזה. מה? הבהלה לזהב. אז יש זהב, יש אבקת זהב. לוקחים טונות של אדמה עם מים ומנפים, מנפים, קצת, קצת. אז ככה הקדוש ברוך הוא עושה. כל המין האנושי מחריב, הנה נשאר קצת. נוח. ואחר כך עשר הדורות, אדם הראשון, אברהם אביו. וגם לפני כן, הקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבם, בונה עולמות ומחריבם, בונה עולמות ומחריבם. זה האבות, האדם, הקדומים, זה מיליונים, מיליונים שנים. עשרות מיליונים, מאות מיליונים. נחוו, נחוו, כל פעם זן יותר טוב, אלה נכחדים, נכחדים. עד שבא האדם הראשון. האדם הראשון, הוא אישית, היה טוב או רע? האדם הראשון, ודאי היה טוב. האדם הראשון, בצלם אלוקים. האדם הראשון, דיבר עם ריבונו של עולם. האדם הראשון היה נביא. אז רגע, מה קרה? איך זה ידרדר? חטא עץ דעת טוב ורע. שכמובן, זה דבר רזי. מה, יש עץ שאוכלים מן העץ ויודעים טוב ורע? זה משל. זה סוד. עץ דעת טוב ורע. מוסבר רמב"ם מורה נבוכים, פרק א', ספר נפש החיים, שער א', פרק ו', הגה. אני יודע מה טוב ורע, אני מחליט מה טוב ורע, אני אתייחס לטוב או לרע, רק אם אני אשתכנע שזה טוב וזה לא רע. גמרנו, גמרנו. זה קרס את הכל. כי אני מחליט, אני מכריע. ולזכור. אדם, הוא בא מנמוך, הוא בא מן האדמה. האדמה זה נמוך. והוא גם חבר של הבהמות. כל בהמה נתן לשם. בשביל מה? בשביל מה הוא נותן לשם? מה? כל אשר יקרא לאדם משמו, מה אכפת לו? מה אני מרוויח מזה? לתת שם זה קשר. כמו שאחד אומר, בוא הנה מילואימניק. יש לי שם. שם זה קשר. כמו הפקידה של הבנק. מטלפנת לרב הראשי לישראל. הוא אומר לו, תשמע, יצחק, אתה יודעת עם מי את מדברת? לא. ידידות. מה זה ידידות? הקיצור, גם אלה שמטרימים. תשמע, דוד, הרב דוד כהן, תשמע, דוד, אתה רוצה לתרום בשביל קוסקוס ל... מה פירוש הוא קורא להם בשם? הם חברים שלו. לא ברור לגמרי ההבדל בין אדם ובהמה. הוא לא בהמה. אבל. אצל עובדי עבודה זרה, יש הרבה עובדי עבודה זרה, מכבדים בהמות.
הרמב"ם מזכיר, מורה נבוכים, עד היום הזה מכבדים את הפרות. וכן הלאה. זה אנשים מכבדים כלבים, זה מכבדים חתולים, אני לא יודע מה. בקיצור. אז רגע, אז מה אנחנו אומרים? האדם הוא טוב או רע? מחלוקת פילוסופית. גם וגם. הוא גם טוב, גם רע, כן? לפני שהוא אכל הוא היה יסמן. הוא היה? יסמן. היה יסמן. לפני שהוא אכל. נכון. נכון. לפני שהוא אכל הוא היה עבד השם, אחרי שהוא אכל הוא עבד עצמו. נכון. הוא נולד עם הבחירה. הייתה לו בחירה חופשית. אם לא הייתה לו בחירה חופשית, איך הוא יכול לבחור לעשות עבירה? כדי לעשות עבירה צריך בחירה חופשית. אז ברור שהייתה לו בחירה חופשית. ודאי שהוא ידע מה הוא אוכל. הנחש אומר לו, ביום שתאכל, השם עץ. מה? לא, עץ דעת טוב ורע. אבל השם אמר, מכל עץ הגן לא תאכלו. אז הוא שמע. אגב, אני לא יודע מה אתה רוצה להוכיח. ברור שלאדם לפני החטא הייתה לו בחירה חופשית, כי אם לא הייתה לו בחירה חופשית, זה לא נקרא חטא. זה הרמב״ם אומר, מורים נבוכים בהתחלה. אבל זה לא הנושא שלנו כרגע, חטא אדם הראשון. הנושא שלנו זה אם האדם הוא טוב או רע. תשובה, שניהם. הוא גם טוב וגם רע. יש פילוסופים אומרים, כולו טוב, כולו רע. לא, הוא מורכב. הוא גם טוב וגם רע. מה יותר? יותר טוב. בכוח. מה יותר רע? בפועל. בפועל הוא רע. יותר מטוב. תראה מה קורה על פני כדור הארץ. רוצרים, גונבים, אונסים, מה זה פה? אבל בכוח הוא יותר טוב. וכמובן, מה שבכוח ינצח. בסוף יהיה כולו טוב, ותמלא הארץ, דעתי את השם, קיים על הנכסים, וכריתתו חרבותם לעיתים, וחניתותיהם מזמרות, ומחסניותיהם לפותחני בקבוקים, ידוע, ידוע. אבל בינתיים, להמשיך ללכת לצבא. תקבלו הודעה. אם ביטלו לכם את המילואים, חייל יקר, בטלים מילואים, כי ותמלא הארץ דת את השם, כמים לים מכסים. אנחנו מודים לך על כל מה שתרמת בשביל מילואים, ואתה מוזמן לטקס אצל הנשיא, לקבל גלידה וכו'. זה עוד לא. אדם הוא שניהם. אבל הוא יכול להשתנות. בעל החיים לא יכול להשתנות. אפשר להלב. להלב זה כפייה חיצונית. יש לו טבע. והתפתחות בעלי חיים היא כל כך איטית. לוקח מיליונים, מיליונים, של מיליארדים של שנים. כל 100 מיליארד, כל 100 מיליון שנה צומחת לו רבע אוזן. כמו הג'ירפה. הג'ירפה זה פרה. זה בדיוק פרה. רק יותר אליגנטי. לכן ג'ירפה זה קשר. יש מסעדה בארץ יוקרתית, אפשר לאכול ג'ירפה. יש אנשים אומרים, ג'ירפה זה לא קשר, כי לא יודעים איפה לשחוט. כי זה ארוך, אז לא יודעים איפה לשחוט. סתם אגדה אורבנית, זה שטויות. אדרבה, יש לך איפה לשחוט. אז איך הוא מסביר, ידידינו דרווין? האוכל נגמר על העצים, רק זה גבוה. אז הפרה עושה... אז היא מרוויחה סנטימטר. נולדה הפרה בדור הבא, כבר עם סנטימטר יותר.
וכך אחרי מיליונים, מיליונים, מאות מיליונים שנים, זה צמח. זו התיאוריה של למרק, אבל היא לא נכונה, בגלל שתכונות נקנות לא עוברות בירושה. אם אתה אשכנזי לבן, כל פעם שאתה הולך לים אתה מקבל מכת שמש, וזה עוול, למה הספרדים לא, אשכנזים כן, אז אתה רוצה לתקן את העוול, אתה משתזף כל החיים, שעות ושבר, התינוק הוא לבן. סתם עמלת לשם. פעם הבאה תתרתן עם ספרדיה וזה יפתור את הבעיה. במחצית המקרים. אם כן, זה לא נכון. תכונות נקנות לא עוברות בירושה. אמר דרווין לא, תיאוריה אחרת. הוא מוליד פרות. תמיד יש אחת יותר גבוהה, פחות גבוהה. רק הכי גבוהה שורדת. כל אחרות מתות. אחר כך הכי גבוהות מתחתנות. גם נולדות יותר גבוהות פרות. שורדות וזה. אחרי מאות מיליונים שנים. מפרה ג'ירף. מזל טוב. אבל האדם זה לא ככה. תראו מה היה לפני 5,700 שנה ומה שיש היום. איזה שינויים עצומים, אדירים, בכל התחומים, בטכנולוגיה, במדע, במוסריות, בקדושה, בתורה, בתורה. זה מהיר. מהר מאוד. אלפי שנים. תראו, מדינת ישראל קמה וזה, לא מספיקים לכתוב את ההיסטוריה של מדינת ישראל, כי אז בזמן שאתה כותב זה כבר מתקדם. וגם ההתפתחות של הפרט, זה ההתפתחות של המין האנושי, של הפרט. נולד לך כלב, כלב קטן, כלב גדול, אותו כלב. נולד תינוק, איזה שינויים אדירים. לומד לזוז, לומד לדבר, לומד להתבקר, לומד תוספות, ממיומנויות, זה התפתחות מהירה שאי אפשר לתאר. ככה נברא אדם, שהוא יכול להשתנות מהר. 5,700 שנה זה מהר, זה הג'ירפה מאות מיליונים. הרב קוק כותב בספר אורות הקודש שההתפתחות של המין האנושי היא עצלנית. לאט לאט. של האדם זה מהר. אז הבנו, האדם הוא מורכב. הוא גם טוב וגם רע. והאם יש, אז הקדוש ברוך הוא ברא חדל. איך קוראים לזה חדל? שבת. עכשיו תסתדר לבד. תגדל לבד. תתאמץ לבד. וכו' וכו'. וכמובן, מסתדר לא טוב. חטא אדם הראשון, אחר כך קין הרג את הבל, אחר כך עבודת כוכבים. אבל עבודת כוכבים זה לא עושה אדם טוב, זה עושה אדם רע. כל עבודה זרה היא תמיכה אידיאולוגית ברשע. ואכזריות גדולה, ללא גבול, נס, נוח, לא יאמן, הצליח לשרוד וכו'. ומלחמות נוראות. נזכרתי סיפור. The strange case of Dr. Jekyll and Mr. Hyde. המקרה המוזר של דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד. דוקטור ג'קיל, אנגלי, זה סיפור של סטיבנסון, שכתב סיפור אי המטמון. אז הוא, זה אנגלי, מאוד אנגלי. הוא סופר סקוטי, סטיבנסון. זה דוקטור
ג'קיל, והוא טוען שהאדם הוא מורכב טוב ורע. ודוקטורים אחרים אומרים, לא נכון, אדם לא מורכב טוב. או שאדם הוא טוב, הוא אדם רע. למשל, זה אדם טוב, אדם טוב, אדם טוב, אדם טוב, אדם טוב, משעמם פה בישיבה, אדם טוב, אדם טוב. אז יש אדם שהוא אדם טוב, ויש אדם שהוא אדם רע. זה הכל, מה אתה מבלבל במוח? הוא אומר, לא, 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 לא. אדם הוא מורכב מטוב ורע. אתה אומר שטויות, אני לא אומר שטויות. אבל הוא רוצה להיות אדם טוב. רק טוב, בלי רע. אז הוא שותה איזה שתייה, איזה תרופת פלא, קסם, רומן פנטסטי, כדי להפריד. אבל זה לא הולך. במקום למחוק את הרע ולהפוך אותו לכולו טוב, זה מוחק את הטוב וזה הופך אותו לרע. הולך ברחוב, הוא מפיל ילדה קטנה בת 8, דורך עליה, הורג פה, הורג שם, עד שפג התוצאה של התרופה, והוא נחזה בבית, נחמד וכל וכל. וכמובן, המשטרה מחפשת מי זה הדוקטור, מי זה מר הייד, זה משחק מילים. כי הייד באנגלית זה להסתיר. הייד בוואי, הייד זה בוואי או באי, זה לא משנה, משחק מילים. קריקטיב. אז הוא את שיקוי הקסם ונעשה יותר רשו, יותר רשו וכו' וכו'. משחק, איך קוראים לזה? מחבואים. Hide and seek. מחבואים, ככה קוראים לזה באנגלית. Hide and seek. תתחפש ותחפש. תתחבא ותחפש. והסיפור הזה אומר שגם אדם מכובד יכול להפוך לרשע מרושע. אגב, זה לפני פרויד. הוא כתב את זה לפני פרויד. לא זוכר כמה זמן לפני פרויד. הוא לא יודע, 10 שנים, לא יודע, לפני פרויד. זאת אומרת, שיקוי הקסם. למה? ולמה שלא יהיה שיקוי קסם שיהפוך את האדם הטוב לרע, האדם הרע לטוב? למה הופך את הטוב לרע? שיקוי הקסם. תשובה. אני מקשה עליו קושיות, הוא מתרץ, כאילו, הוא איזה למדן. כי אין שום קסם להפוך אדם טוב, אדם רע לאדם טוב. אין שום קסם. אבל שם טוב נשאל. יש אחד שם, צדיק. איך אני יכול לדעת אם הוא צדיק אמת או נוכל? הוא אמר, תבקשו ממנו סגולה לבטל את היצר הרע. אם הוא נותן לכם סגולה לבטל יצר הרע, זה נוכל. אין סגולה כזאת. יש עמל רב, אבל סגולה לפתח את היצר הרע, אין בעיה. יש הרבה תרופות קסם. מה למשל? אלכוהול, סמים, וכן הלאה. חברה רעה. יש מה שנקרא ניסוי סטנפורד, אוניברסיטה באמריקה. לקחו מתנדבים, בריאים טובים, ואתה תהיה סוהר, ואתה תהיה אסיר.
והסוערים נעשים יותר ויותר אכזריים. אנשים נורמליים, בהתחלה היו נחמדים, אבל כיוון שהם סוערים, והם אסירים, אני לא זוכר, אבל סוערים חושבים שהם אסירים אמיתיים, והם לא אמיתיים, לא משנה. הם נעשים יותר אכזריים, יותר אכזריים, עד שהוא הפסיק את הניסוי. הוא רצה לעשות את הניסוי, לא זוכר, חודשיים, הפסיק אחרי שבוע וחצי. כי זה כבר בלתי נסבל. הפכו לאכזריים. איך? בגלל שהוא סוהר. ובגלל שאלה איזה אסירים בזויים התעללו בהם. אלבונות, תלכו עם חלוק בלי תחתונים, וזה כל מיני דברים רעים. זה לא בעיה. להפוך שיקוי קסם, להפוך אדם טוב לאדם רע. אבל להפוך אדם רע לאדם טוב. וואו, זה עבודה קשה. צריך לקרוא מסילת ישרים 100 פעמים, ולקיים. ועוד ועוד. כלי זכוכית, זה קשה לעשות, זה קל לשבור. קיצור, זה מה שהוא כותב. הבן אדם הזה. ובסוף מגלים שזה אותו בן אדם, דוקטור ג'קיל ומיסטר הייד, שזה אותו בן אדם, וזה. הוא מוחכם. אדם יש לו דחפים, לפי פרויד, והוא מדחיק אותם. אם לא מדחיק אותם, הם פורצים. ולכן בתורה כתוב, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור. אחרת האדם יפירה אדם. ועל, הרב קוק אומר, תם העץ כתם הפרי, והיה רק תם, לא היה תם העץ כתם הפרי. מה אכפת לקדוש ברוך הוא? כי אז זה יותר מדי הנאות. אחרת גם העץ, נוכל לאכול את העץ ויהיה טעים. לא, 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 לא. לא יותר מדי נאות. זה יגרור אותך למטה. את הרע, צריך לתפוס אותו. יעקב אוחז בכבש אב. שלא ישתולל. ובסוף שרית עם אלוקים ואנשים ותאכל. איך אמרו בעלי המוסר? ליצנות אחת? היא מקלקלת, לא זוכר, 100 דרושים של מוסר, יש כזה, או 10. לכן, המשל הזה הוא נכון. בסוף, הצד הטוב של האדם יצא לדוח, בסוף הוא מת. ומסתירים ולא מסתירים, לא משנה, רומן שלם. תשאלו אותי אם קראתי, ודאי שלא קראתי. נדיף תקחו חומש רש"י, משאר השטויות האלה. אבל את הניתוחים המוסריים כן קראתי. כי כשדנים בסוגיה הזאת, מביאים את זה בתור דוגמה וכו'. זה לא... ההייד הרשע הוא לא נעשה יותר ויותר צדיק, אלא הג'קיל הצדיק נעשה יותר ויותר ויותר רשע. אדם הוא מורכב, יש יצר טוב, יש יצר. זה מה שאנחנו אומרים, אלא שהעיקר זה היצר הטוב.
ולא היצר הרע. אבל היצר הרע יש לו חזקה. והיצר הטוב הוא צריך לכבוש. אבל אמרנו שאדם הראשון היה כולו טהור וקדוש. זה נכון. אבל הוא הסתבך. בסיבוך הזה של עץ דעת טוב ורע, שזה לא הנושא שלנו, זה פתח פתח אחר כך לכל הסיבוכים. הוא בא לבית להחליט מה טוב, מה רע. לא, זה ריבונו של עולם שהוא בא לבית. ולא, קוראים לזה הומניזם לפעמים. כשאדם הוא מחליט מה טוב, מה רע, אנחנו אומרים, אדם צריך להיות בצלם אלוהים. ההומניזם אומר, האלוהים צריך להיות בצלם האדם. האלוהים הוא יהיה כמו שאני רוצה להיות, והוא יהיה כמוני. זהו, הוא חייב להיות. זה אלוהים בצלם האדם. ולכן ריבונו של עולם, בשביל זה האדם, הוא חייב לאחוז באמצעים תקיפים. מחלות, ייסורים, מוות, עולם קשה. בשביל מה עולם קשה? הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות עולם טוב, זה שאלה אחרת. ואומרים כי טוב, כי טוב, כי טוב. אבל העולם הזה הוא עולם קשה. יש מחלות, יש פגעי טבע, יש כל מיני ייסורים, ולמה, למה? אין ברירה. זה כדי לדכא את הכוחות הרעים שבאדם. ועם ישראל אין מה לדבר. איזה צרות, חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, וגלות 2000 שנה, ופוגרומים ושואה. כל זה כדי לדכא בכוח את הצד הרע שבאדם. עכשיו ברוך השם, חזרנו לארץ, סימן שבמידה גדולה הרוע שלנו נמחק. אחרי את השם לא יהיה מחזיר אותנו לפה. אבל לא לגמרי. יש עוד הרבה עבודה. לא נגמר. אז יש מוות. למה יש מוות? כי אתה צריך, אתה לא תתקדם יותר. כמובן. מוחקים, מתחילים מחדש. איך קוראים לזה באוטו? אוברול, אוברול. מפרק את האוטו, מרקים מחדש. אי אפשר כבר לתקן טלאי, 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 טלאי. מפרקים בונים. אז יש מוות של כל המין האנושי. נוח, וגם לפני כן יכול להיות. ובכל החברה האלה. איפה הניאנדרטלי? איפה האדם הומו סאפיינס? איפה סאפיינס סאפיינס? איפה כל אלה? איפה האדם מקרומניון? איפה? נמחקו. וכל פעם אחד יותר טוב. טוב, טוב, טוב. אי אפשר יותר. מוחק. עוד אחד. זה לא אכזריות. זה חסד השם. גם על כלל המין האנושי. גם על כלל ישראל. וגם אדם פרטי. שעובר ייסורים. זה למחוק את היצר הרע. ואי אפשר אחרת? ודאי אפשר אחרת. איך? תימן מסילת ישרים. אבל זה לא מספיק. ובגמור הברכות, דווה. בואו עליו ייסורים ופשפש במעשיו. פשפש ולא מצא, יתלה בביטול תורה. פשפש ולא מצא, ייסורים של אהבה. מה זה ייסורים של אהבה? קושיה. השם אוהב שלך ליסורים? אין היה, כן. כי יש זיכוחים שאדם, אפילו הצדיק ביותר, לא יצליח לעשות בעצמו
בלי העזרה של הייסורים. והשם אוהב אותו, שולח לו ייסורים. אבל קודם אמרת, אפשר ללמוד מסילת ישרים? כן, אפשר. אבל עד גבול מסוים. מעבר לזה, ייסורים שמוחקים את הצד הרע שבאדם. אם האדם רוצה, זה נקרא שהוא מקבל ייסורים באהבה. יכול למרוד נגד הייסורים. יש ייסורים, הוא נעשה עוד יותר אכזרי, עוד יותר אכזרי. טוב. תירצנו את כל הקושיות. אשרינו שזכינו להיות עם ישראל, שלא יימחק, אבל חלקים נמחקו. עשרה שבטים, רוב עשרת השבטים נמחקו, וגם עברנו הרבה ייסורים. ואחר כך כל המין האנושי יתרומם ויתעלה, אבל לא להירדם בשמירה. פרויד אומר שהעומק של האדם זה יצרד עריות. לא נכון. העומק של האדם זה צלם אלוקים. אבל אנחנו מודים שיש יצרד עריות. הזכרתי. לפני 10 שנים, עורכי דין, טפטים בעניינים כאלה, ניוף וזה, רצו להכיר את המציאות. עשו סקר שהאנשים, אתה נואף או לא נואף? תשובה, אני נואף, נאפתי, לא אומרים נואף, אומרים בגדתי. זה מילה יותר יפה, לא יודע למה. בגדתי, או בוגד, או לא רואה בעיה לבגוד, 85%. נפלו מן הכיסאות, עשו סקר שני, 85%. אז כנראה היצר הדריות הוא חזק. כנראה. אבל זה לא הפנים של האדם. הפנים של האדם זה צלם אלוקים. של האדם, של האדם ישראל וכו'. 10% מהילדים הם לא מאבא. בדיחה באנגלית. ממס, אמא, בייבי. אבא, מייבי. מייבי הכוונה, יכול להיות. אולי זה אבא. מייבי. אמא, בייבי, אבא, בייבי. בישיבות יש קושיה ידועה. מסכת קידושין. אמר לו אביו, תביא לי קפה. אמר לו הקפה, תביא לאביך. כי גם אמך חייבת להביא קפה לאביך. זה גמר קושיה. הרי אבא הוא ספק. האמא ודאי. ותמיד ודאי דוחה ספק, אז הוא צריך להביא קפה לאמא. תשובה, זה כיבוד אם. כלומר, אמא, אני מביא לך, כי את ודאי אמא שלי, ואבא שלי הוא לא בטוח אבא שלי. אולי נאפת עם מישהו אחר, ומזה נולדתי. ולכן אני חייב לכבד אותך. זה כבוד שאומר לאמא שלו. שאולי הוא לא מאבא? יש לנו פנוי בישיבות, אה? לרס, קושיות. השתמשו בזה בשביל אנשים שאומרים, אנחנו עולים על הר הבית. אבל אסור לעלות להר הבית. לא, איפה שאנחנו עולים, זה לא הר הבית. אז במה אתם מכבדים את הר הבית אם אתם עולים למקום שאתם אומרים שזה לא הר הבית? אתם מבזים את הר הבית, אומרים זה לא הר הבית, אחרי זה הם עולים. אבל דבר, הוא מבזה את אמא שלו, אומר לה, אולי את לא, אולי אבא שלו. טוב, עד כאן. פרשת נוח, תרגישו בנוח.